כולכם מכירים אותו כאדריכל הבית של התוכנית אקסטרים מייקובר, אבל מה שלא ידעתם עליו, שכבר בגיל ארבע מהפירש שהוגש לו לצד הסטק הוא היה בונה בתים. הוא מתכנן וילות, בנייני בוטיק, מלונות ופנטהאוזים, והיום שמו מתווסף לרשימת אדריכלים מכובדת כשהתבקש לייצב מוצרים לחברה איטלקית יוקרתית. שלום לך, נסטור סנבק. היי אלימור. אז, אז במה עוסק המשרד שלך, או, או יותר נכון לשאול במה לא עוסק המשרד שלך? קודם כל, המשרד היום פחות מתעסקים עם הפירה. זה משהו שבאמת סיפור <laughs> מהאימא עוד. <laughs> ככה שבגיל ממש מאוד מאוד קטן, הייתי מבקש אותו סמיך, שאני אקח ככה את המזלג ומתחיל ממש לפסל בפירה. <laughs> פלסטלינה לא הייתה אז. <laughs> פלסטלינה הייתה, אבל אני אהבתי יותר את ה... לאכול את הבתים אחרי זה, <laughs> ליהנות מהם. <laughs> אז המשרד שלנו באמת עוסק ב... בהרבה תחומים. מה שקורה זה שאני פשוט חולה, חולל אדריכלות, עיצ כל מה שמיוחד, אסתטי, אחר, ואין לי שום אה, פחד או שום בעיה להיכנס אפילו לתחום שהוא עוד לא מוכר ועוד לא ידוע, ופשוט להתעמק, ללמוד אותו וללכת עם זה עד הסוף. כמו מה למשל? כמו למשל התחום הזה של עיצוב מוצר שלאחרונה, אה, אני למדתי באיטליה, במילאנו, ושם האדריכנים אה, אומרים להם, מההתחלה, איך שמתחילים את הלימודים, חבר'ה, תעצבו כיסא. אם אתם לא מסוגלים לעצב ולתכנן כיסא, אתם לא מסוגלים לתכנן בניין. אז מתחילים, מתחילים מעיצוב מוצר. כולם שם עושים גם בניינים וגם עיצוב מוצר. משהו שפה, אני בעצם מביא אותו לפרויקטים שאני עושה, על ידי זה שאני מתכנן את הידיעות ואת הפרטים הקטנים עד הסוף. זאת אומרת, מאלף עד תף. נותנים ממגרש עד הידית, אני אומר, עד המפתח. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. ממש ככה, ממש ככה, ואני גם נהנה מזה. זאת אומרת, יש אנשים ש... שוב, אדריכלים ששונאים את התחום הזה. ההפך, אני מאוד מאוד אוהב אותו. אני גם מאוד אוהב אנשים, והמקצוע הזה הוא ממש, זה הקשר. בגלל זה אני מתעסק בעיקר בתחום הפרטי, בווילות, שזה בעצם הצהרות הכי גדולות. שוב, רוב הדריכלים לא מתעסקים בדברים האלה, כי הם אומרים, אין לי כוח להתעסק עם הגברת שכן אוהבת את זה, לא אוהבת את זה, להסתובב איתם, לעשות את זה. אני ההפך, אני מת על זה. כלומר, זה, זה גם הקשר, נכנס להם לוורידים. קולט את האנשים מאוד מאוד מהר. אבל אתה מתכנן גם מגדלים כמו הסמארט טאוור. למשל. אז זהו, לא. שם אני דווקא פרזנטור שלהם. Mm -hmm. מה שזה אומר שאני בעצם לקחתי מתוך העבודה הקשה הזאת את הקטע שאני יותר מחובר לאנשים. אז אני מתכנן שם את הלובי, ואני מתכנן את הפנטאוזים ואת הדירות עצמם. כלומר, יש לי את הקשר עם האנשים. מה שמאוד מקדם את המכירות, כי בסופו של דבר בא מישהו שקונה איזושהי דירה במחיר יחסית ממוצע. והוא מקבל את האדריכל שמתכנן את הווילות של ה... נקרא לזה, אלפיון עליון, או אנשים ככה, בעלי הממון בארץ עם תקציבלס, אני קורא לזה, ווילות בתקציבים מאוד מאוד <תקציבלס> גבוהים. תקציבלס זה טוב. בדיוק, ששם באמת אני עושה את מה שאני רוצה. מצד שני, דווקא להביא את כל, ה... את כל הניסיון ואת כל היכולות. לדירות הקטנות זה, זה אתגר עוד יותר טוב, עוד יותר גדול. אבל מה מיוחד בפרויקט הספציפי הזה? למשל בפרויקט הזה מה שמיוחד זה שבאמת אני מגיע גם לרמה של אנשים קצת אחרת, אני פוגש אנשים אחרים. אגב, באקסטרימי קובר זה היה בדיוק הקצה השני. כלומר, לקחנו בתים של אנשים שלא יכלו לעשות את זה בעצמם, או שיכלו אבל הייתה איזושהי בעיה, ושם בעצם תרמנו שוב מהיכולות ומהניסיון, והפכנו את זה לבתים מדהימים. ואתה התחלת גם לעצב מוצרים בזמן האחרון, לאיז, לאיזו חברה? אז זהו, אז אנחנו מדברים על חברת סמג האיטלקית, שזו חברה מהמובילות היום אה, בעולם. אה, מקביל לחברות אחרות אה, בתחום של אה, מוצרי חשמל, שזה תנורים, קיריים, אה, מקררים, יש להם מקרר מאוד מאוד מפורסם, שהוא מזכיר את שנות החמישים, משהו מאוד מאוד אה, מעוגל, עם ידית יפה, אה, ומה כמו אמקור תאוס... של פעם, את זוכרת? מה אתה עושה להם? אז עכשיו אני הולך לעצב להם כמה ליינים חדשים, אה, מאוד מיוחדים. אה, אגב, זה כבוד, כי זה עם רנזופיאנו, רנזופיאנו זה אחד האדריכלים המובילים בעולם, ומריו בליני, ו ושמות מאוד מאוד גדולים. וכשביקרתי שם במפעל, פשוט אה, הייתי כולי בהתרגשות. כלומר, כל דבר שראיתי ונגעתי, אה, התרגשתי מחדש. איך נוצר החיבור ביניכם בעצם? החיבור נוצר על ידי זה שאני פרזנטור החברה פה בארץ, היבואן. אה, שוב, כפרזנטור לוקחים אותי כדי לייצג את המוצר, כדי לחבר את הפרצוף המוכר הזה של האקסטרים מייקובר, או מתוך אווילות עצמם, ולהוסיף איזשהו עניין גם אישי למוצר. כפרזנטור של סמג, למשל, יש איזשהו קונפליקט בין הצורך לייצ... לייצג את סמג לבין הצרכים של הלקוחות שלך? לא, אין שום קונפליקט. על אף שאני מאוד מאוד אוהב את החברה ואת המוצרים שלה, מה ש... קודם כל אני בצד של הלקוח. כלומר, יש לי מין כובעים כאלה, או שאני קורא לזה בעצם, אני יוצא מתוך הקובייה הזאת של האדריכל, חוץ מהקופסה, בכל מקרה, אני גם מתכנן את הדברים ככה, אבל אני יוצא, ואז אני בעצם נעמד לצד של הלקוח, ואם הוא אוהב למשל מוצר אחר של חברה אחרת, אז אנחנו ניקח אותו, אומרת, אין שום בעיה. קודם כל האינטרס של הלקוח. קודם כל האינטרס של הלקוח. היתרון של אותה חברה שאנחנו מדברים עליה, של סמג, זה שפשוט הם מאוד ורסטיליים. יש להם פשוט אפשרויות, כמו הבתים שלי. אצלי אין סגנון מוג אין, יש אדריכלים, חברים, קולגות, עושים רק מודרני, רק קלאסי, רק סגנון כפרי, טוסקני, פרובנס, אני עושה את כל הסגנונות. אז ו... אי אפשר בעצם להגדיר את הסגנון שלך. הסגנון שלי הוא הסגנון הבא. Hmm. זאת אומרת, אין סגנון, אני גם ממצה מהר, משתעמם מהר, אני לא אחזור פעמיים כמעט על אותו מוצר או אותו בית. אז אני אנסה אולי לשאול את זה אחרת, אולי טעם אישי? אני חושב שאדריכל טוב הוא אדריכל ששוב, מתחבר ללקוח. ולוקח את הניסיון שלו ומגדיל את מה שאותו לקוח רוצה, או שמגדיר לו אפילו, מדייק איתו. ו למשל, סליחה. איזה סגנון את אוהבת לימור, למשל? סתם עכשיו, איזה בית, אם עכשיו הייתי צריך לתכנן לך את הבית? מה הכיוון? מודרני קר, כפרי חם, משהו באמצע, קלאסי, איזה סגנון את אוהבת? אתה שואל אותי? כן, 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 כן. אה, חם, מאוד חם. חם. חם זה אומר מה? שזה קצת אה, מזכיר אה, כפרי, קצת כן, אה, רצפות עץ? כן, אצלי בבית יש רצפת עץ. חלונות מה? בלגים? עץ? אה, הרבה זכוכית, הרבה ירוק מסביב, כתום, צבעים, חמים. אז זהו, אז למשל על הסגנון הזה. אז אני מתחיל להתחבר לסגנון, ואז אני שואל אותך שאלות אה, מנחות, שאני כבר יודע מה, מה התשובות עוד לפני, רק מלראות אותך ובדרך כלל מלהתחבר. כי זה מאוד תלוי גם בבן אדם. עכשיו, זה מילא, אחרי שדייקתי איתך, אז מגיע הבעל, ואז הוא אומר, אני אוהב בכלל ג'קוזי, תלוי מה תקרא. ואז מה עושים? ומשהו עושה? שמתנדנד, לא יודע מה, וכל מיני רעיונות וחדר קולנוע מטורף שעולה ויורד. אז מה שעושים זה לא פשוט, זה כמו חצי פסיכולוג, זאת אומרת 50% אחוז פסיכולוג, 50% אחוז אדריכל. כמו גישור, אדרחל. צריך ללמוד גישור זה, בעצם. אני חושב שזה חלק מהמקצוע, זה משהו שבילד אין, אם, אם אתה לא מסוגל לגשר ובעצם להדגיש את הדברים החשובים מכל, כלומר משני בני הזוג, אז הפרויקט הוא קשה. ובין שלל הכובעים שלך יש משהו שאתה יותר נהנה לעשות? האמת שנהנה מהכל, כלומר, מתוך כל הכובעים האלה, בגלל זה אני מחפש אותם כל הזמן, זה לא משהו ש... יכולתי להגיד, לת... לקחת רק כובע אחד, ופשוט רק לזרום איתו ורק ללכת איתו, אבל שוב, אני אבל ממצא מהר... אבל אז היית מש... משתעמם. אני ממצא מהר ואני משתעמם, ואין לי למשל פעמיים אותו בית. אין דבר כזה copy-paste, להוציא מהמגירה, הנה, כי קל לי. אני מעדיף לא לישון בלילות, לעבוד קשה, אבל פשוט ליהנות ממה שאני עושה. הקשר בין אדריכלות אה, לתרבות בעיניך? הקשר בין אדריכלות לתרבות אה, הוא קשר שהוא הוא נולד מעצם המילה. מה זה אדריכלות? אדריכלות זו תרבות. אה, אנחנו מדברים על אדריכלות, אה, אה, אני חושב שאם אני הולך אחורה, לא לתקופת היוונים, שזו האדריכלות הקלאסית, אלא לאדם הקדמון. האדם הקדמון... אה, הוא היה בחוץ, יורד גשם, הוא היה צריך לעשות משהו, מה הוא עשה? חיפש מערה, מערה זה, הנה, התחלנו באדריכלות. ואז הוא התחיל לצייר בתוך המערה. ואז הוא התחיל לצייר בתוך המערה, ואז הוא התחיל להכין פירה ולבנות בתים, והדליק את האש. אז ובימינו, איך היית מגדיר את התפקיד של האדריכלות? בימינו אדריכלות היא, אה... היא מקצוע מצד אחד, ואני חושב שזה משהו שאם אתה לא חי בו... ולא חי אותו, אז מאוד מאוד קשה להגשים את עצמך בתחום הזה. אם זה באופן כללי, אדריכלות היום יותר טכנולוגית, היא יותר גימיקית, היא יותר בדברים מיוחדים, פחות בדברים קלאסיים. פעם אדריכלות הייתה עניין של מידות, של פרופורציות. היום זה כל המגדלים וכל הטירופים, ואם המגדל זז ומסתובב ותוך כדי יוצא החוצה וחוזר ומטייל, אז זה מוכר. לעומת uh, פעם, שזה באמת uh, עניין של קלאסיקה, למשל על אירופה, כשאת מסתובבת, ואתה רואה את המבנים האלה, ש, ש, ששם כל קומה היא קצת שונה, ושהיה לוקח לבנות בניין 100, 200, 300 שנה. Uh, זה פשוט מדהים, uh, כי השקיעו גם בכל פרט. היום משקיעים יותר בגימיק איך למכור את המוצר, מאשר איך לתכנן אותו. Mm. כי מה זה אדריכלות בעצם? אדריכלות זה לבנות איזושהי קופסה לאנשים. אנחנו מתעסקים באנשים בסופו של דבר, בני אדם. זה לא שאנחנו עושים איזשהו משהו עבור מכונות או רובוטים. מי שיחיה שם זה בן אדם, אם זה מגורים, אם זה מקום ציבורי, זה אנשים שמסתובבים בו. ומי שיכול להתחבר לאנשים, הוא יכול בהחלט להבין אה, מה הצרכים שלהם. ומעבר לאהבת האדם שלך וליכולת שלך להתחבר לאנשים, איזה עוד תכונות צריך אדריכל בעצם כדי לצלוח ולהצליח? אז קודם כל הוא צריך להיות אה, גמיש. לא גמיש פיזית כל כך כמו שגמיש מבחינת הזרימה הזאת בין ה... נקרא לזה הלקוחות. הבעיה הכי קשה של האדריכל זה הלקוח. זאת אומרת, אם היו באים אלינו ואומרים לנו, תשמע, שולחים כמו שרוצחים פרטים כאלה שרואים בסרטים, ששולחים מעטפה, הנה היעד, הנה הזה, קח את הכסף, לך תבנה, אז האדריכלות הייתה מושלמת בכל מקום. הבעיה שלנו זה הלקוח. הלקוח הוא בעצם גם מי שהולך לקבל את המוצר, הוא גם מי שמבין. ולא תמיד הוא מבין עד הסוף מה, מה אפשר ובגלל זה הוא פונה אלינו. לרוב הם אנשים דעתניים, במיוחד בארץ. אנחנו מדברים פה על אנשים שלרוב, אנשים שאני מתעסק איתם הם אנשים מאוד מאוד מוצלחים בתחום שלהם. שוב, אנחנו מדברים על תקציבים מאוד גבוהים, במיוחד בקטע האישי. ולא רק זה, שגם הם מסתכלים קצת אחרת, הם מסתכלים גם מסחרית על הפרויקט האישי שלהם, הבעל בדרך כלל. ואז האישה אומרת, אותי זה לא מעניין, אני רוצה את השולחן הזה כי הוא יפה, זה לא מעניין אותי אם אתה בעוד עשר שנים תרצה למכור את הבית, אם נוכל לקבל אותו חזרה. זאת אומרת, יש פה עניין של גם, הקטע הישראלי שטמון בנו, שהוא פחות אה, רגשי ויותר מסחרי כל הזמן, אנחנו בריצה מתמדת. והריצה הזו באה לידי ביטוי גם באדריכלות. כלומר, בתכנון של הבתים. בגלל זה אני תמיד מרגיע אותם, חבר'ה, קחו בחשבון, תהליך רגשי, קשה, לא מסחרי, לא כלכלי. אתם הולכים לבנות את הבית שלכם כי אתם הולכים להנות בו. כל יום שאתם תצליחו לקום ולצאת מהמיטה היפה הזו שהצבנו עם החדר שינה מושלם הזה, אתם תוכלו להכניס הרבה כסף ואז תוכלו לממן את זה. אל תחשבו על זה שזה צריך להיות בזול או מסחרי או כדאי. ואתה גם באמת הרבה פעמים מעצב אה, מי המבנה החיצון עד ידית הבית. בגלל זה הגדרתי את המיטה, כי זה בדיוק שם. זאת אומרת, גם את הראש מיטה אני מעצב, וגם את השידות, וגם אם צריך את התאורה. אבל זה משהו ש... בגלל שאני אוהב את זה. ובגלל זה אני גם מקדיש המון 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 לכל בית, ואני גם מאוד מעורב בו. ואז אני... גם הפרטים האלה הם ייחודיים לכל פרויקט? לרוב כן, זה דברים שהם מאוד מאוד ייחודיים, וכמובן, אם זה מוצלח, אז אני חוזר על אותו פרט אולי פעמיים-שלוש, כי זה בכל זאת, למשל, אני מאוד אוהב נושא של קשרים, כשנכנסים לבית, שיש איזשהו גשר, משהו שמנתק בין החוץ לפנים, ליצור את הניתוק הזה, ולא שהרחוב נכנס אלינו הביתה, כי היום הגישה היא, כמו שאמרת, זכוכיות וירוק, ולהכניס את זה פנימה, אבל גם בחזית. ואז יש את הרחוב, ואז יש את האנרגיות הפחות טובות, שאנחנו לא רוצים אותן. אז אני בעצם יוצר בדרך כלל חצר אנגלית בבתים, או איזשהו ניתוק של אלמנט של מים, שהוא בעצם מחטא, מנקה, ואז אנחנו עוברים דרך הגשר. שוב, ימי הביניים, פעם, מה שהיה, מתנינים, אז אני יוצר <coughs> היום את, ה, את האפקט הזה. ואיך באמת אתה יוצר כל פעם מחדש, בכל זאת, האלמנט נשאר אותו אלמנט, אבל אתה מביא אליו כל פעם מחשבה חדשה. Uh, אני חושב שזה בא מתוך הרגישות, שוב, כמו שאמרתי, של, ה, של בני אדם, של ל, ל, ליצור קשר עם האדם. Uh, אני לוקח, uh, אני אתן סתם דוגמה, יש היום איזשהו בית שהתפרסם בכל העולם, נקרא בית הקוביות. ואין כמעט היום מדינה שזה לא יתפרסם בה, ומדובר על שלוש קוביות אה, כאשר, ארבע קוביות, יש קובייה לכל ילד של שתי קומות, לכל ילד יש מין יחידה עצמאית שמחוברת על ידי מסדרון. כלומר, לקחתי את הפונקציות שכל אדריכל בדרך כלל לוקח ומרבה אותן, סוגר אותן בתוך קופסה, מה שיש בכל בית, מה יש בכל בית? חדרים, מסדרון, סלון, קופסאות מטבח. קופסאות בתוך קופסאות. יפה. אז אני בעצם פיצלתי ביניהם. הייתה לי אפשרות, גם תקציבית וגם מבחינת המגרש, לפצל ביניהם. ואז נוצר מצב שזה מעין ריזורט, זה מעין אנשים שאלו מה זה צימרים, בית מלון, כשהגשנו את זה. ובסופו של דבר זה רץ ויראלי בכל העולם, כי זה קונספט חדש. זה קונספט שבדוכלות של, של בתים לא עשו אותו. מאיפה הבאת בכלל את הרעיון הזה? אז אני אספר הזה? לך בדיוק, וזו בדיוק התשובה, בגלל זה נתתי את הדוגמה הזאת. ישבתי בבית קפה עם אותה גברת, אותה גברת שהיה לה צורך מסוים ארבעה ילדים, והילד הגדול היה מבוגר. 17-18, מבוגר, ילד גדול, והקטנה בת 6. והוא אמר, תשמע, הוא עושה רעש, הקטנה בת 6, אני רוצה להפריד ביניהם, ואני רוצה גם להיות מחוברת על מופרדת. ותוך כדי זה, אני אראה לך את כלי העבודה שלי, אני שולף את העיפרון החמוד הזה, הופך את המפה, שם בבית קפה, כי הפגישות הראשונות לפעמים הן בת קפה, זה הרבה יותר אינטימי, מאשר לשבת במשרד, כן, אני אדריכל, אתה הלקוח, בוא, בבקשה, שולחן שמפריד בינינו, לא מתאים. יושבים בבית קפה, שולף, מתחיל לצייר, ותוך כדי ציור היא ממשיכה לספר לי, מספרת, מספרת, ותוך כדי זה, אני מסיים את הסיפור, היא מסיימת את הסיפור, אני מסיים את הציור. הופך את המפה, אני אומר, הנה הבית. היא אומרת, זהו, זה הבית, וככה זה נולד. זאת אומרת, הפרויקט המפורסם הזה נולד בשתי דקות על מפית בבית קפה? לא, אל תגזימי שתי דקות, חמש. אז זה מה שקרה, זה תוך חמש דקות, הפרויקט הזה, הסקיצה הרעיונית נולדה. ומשם יוצאים מעלה. מדהים. אני טוען שאם זה לא בא מידי, ללכת הביתה לחשוב, אז אתה בעצם מקלקל את האימפולס, את, את התחושה הראשונית הזאת, של להוציא משהו זה מיוחד. זה כמו להתאהב ממבט ראשון. זה ממש להתאהב, וזה משהו שפה אנחנו נכנסים שוב לרגש ולקשר עם האנשים. זה הכיף, זה הכיף, זה, הכיף, זה הגיוון בחיים אצלי. זאת אומרת, כל דבר הוא חדש, הוא שונה. אז, כי... אז בעצם כל פעם... Uh, הדמיון שלך נולד יחד עם אינטראקציה עם הבן אדם שממולך. בדיוק, בדיוק. אנחנו עושים את זה ביחד. Mm -hmm. אני קורא לזה יד ביד. אני בא, לוקח אותך ביד, הולכים, בונים את זה ביחד, עושים את זה ביחד. כמה כיף היה לעשות את אקסטרים מייק אובר? זה היה כיף גדול, כי זה גם טלוויזיה, שזה תחום uh, מאוד מיוחד, גם כל האנשים שמסביב, הטלוויזיה בעצם עכשיו אנחנו יושבים שני מצלמות, אבל האנשים שמסביב הם אנשים מדליקים לרוב. אנרגטיים מאוד, וגם באקסטרים, בגלל כמות אנשים שהיינו צריכים כדי לבצע פרויקט כזה בחמישה ימים, אז גם uh, הכרתי מלא מלא תחומים אחרים, ובעיקר זה לעשות טוב למשפחות. זה היה משהו ש... זו תרומה אדירה, זה, זה, זה לתת... יש לי היום עשרה בתים שאני יכול לדפוק בכל שעה ולבוא לישון שם, כלומר, זה, זה משפחה. וזה גם בתים. באמת היה ללכת למקום מאוד שונה. ממה שאתה בדרך כלל... זה הקצה השני, זה בדיוק הקצה השני. שוב, אם הפירמידה השיווקית, החלק העליון הוא העשירים נקרא לזה, לזו, אלפיון עליון, אז החלק התחתון זה כאלה שבאמת לא יכלו להרשות לעצמם לקחת אותי כאדריכל, לתכנן להם את הבית. זה סיפוק עצום של נתינה. זה פשוט מדהים, וחבל שנגמר כל כך מהר, אני מת על זה. ויש מישהו שנכנס לך ללב באופן מיוחד? כולם, כולם, כולם. מזל שלי שהלב הוא מאוד רחב, ואני יכול לחבק ולהקיף את כולם. ידידך, תומאס אדיסון, אמר, כדי להמציא, אתה צריך דמיון טוב וערימה של זבל. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אבל לפני כן נשאל אתכם הצופים בבית, מהו מבנה החיימר הגדול ביותר בעולם? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות, ואולי לזכות בפרס מתנת. ווטרמרק, ברזי בוטיק, מיוצר בברוקלין, ניו יורק. מגורים שלא הכרתם. דוראל, דלתות מקבוצת דקור. דקור, השפה שלך בבית. חזרנו ואנחנו עם נסטור סנדבק בתוכנית מעצבים תרבות. נולדת בארגנטינה, גדלת באיטליה. לא, גדלתי בישראל עד גיל... גיל 15 הגעתי לארץ. מארגנטינה. מארגנטינה, ובגיל אחרי הצבא, שהזכרתי לך על הצבא, לפני השיחה שהייתה לנו, אז סיימתי את הצבא וטסתי למילאנו ללמוד על זה ואז חזרת לעבוד בארץ. ואז חזרתי לעבוד בארץ, כן. ואם אתה שם אחד ליד השני, אחת ליד השנייה, את שלושת התרבויות האלה, הבדלים מהותיים? אני לא חושב שיש הבדלים מהותיים. ארגנטינה מורכבת מ... איטלקים, ספרדים וקצת יהודים שהגיעו בתקופת מלחמת העולם השנייה ובעצם הרכיבו את ארגנטינה שכזאת. אז מבחינת המעבר מארגנטינה לאיטליה לא הייתה לי בעיה. המעבר מארגנטינה לישראל כמובן שם לב לחום ולבעירה הפנימית, אז השתלבתי מיד בארץ. ואני עובר מפה לשם כאילו שזה אותו בית. החום האנושי דומה בשלושת המדינות. בדיוק. זאת אומרת, אם הייתי היום אדריכל בנורווגיה, אני חושב שהייתה לי בעיה. <laughs> <laughs> ואיך הייתה הילדות בארגנטינה? ילדות קשה, לאכול סטייק כל צהריים <laughs> בגודל כזה <laughs> עם הפירה הקשיח זה לא פשוט, <laughs> אבל uh, ילדות מדהימה, מהממת. Uh, uh, סך הכל זה מה שזכור לי באמת. אגב, אני רוצה אצל הילדים שלי הקטנים, כלומר יש לי קטן וגדולים, והיכולת הזאת של הציור וההבעה הזו בכתב, או בציור או בגרפית, היא עוברת הלאה כנראה בגנים, וזה מקסים, מקסים לראות את זה. ואז הסיפור הזה עם הפירה, שהיית מעצב דברים בפירה, אז מה, אז בעצם היית ארכיטקט קטן? כן, אני עדיין לא כזה גדול, אבל... אז מילדות היית חזק באומנות? אני חושב שאני נולדתי לתחום. זה משהו שנולדים. היא... כששואלים <תוקטון> אותי, <"אם>... כן, משהו <laughs> כזה, <laughs> משהו בסגנון, אבל זה לא רק האדריכלות, זה כל uh, תחומי הפרופורציות והאסתטיקה. זה משהו שיכולתי גם להתעסק אולי במקצוע גרפי או במקצוע אחר, למשל את האתר, אחרי שהיו שלוש חברות שעשו לי אתרים מאוד מאוד יפים באינטרנט, אז uh, פיטרתי את כולם, זרקתי את כולם ובניתי אותו לבד. כי... עד שזה לא יהיה מושלם, זהו. אז, אז זה מסוג הדברים. אז אתה פרפקציוניסט. מאוד, מאוד, מאוד. ומי בבית אה, העביר לך את החוש האסתטי? אני חושב שזה בא מהאימא. אה, האימא היא תמיד מאופרת, ותמיד מתוקתקת, ותמיד אה, אה, ככה מסודרת, ו, והכל היה מסודר, והספרים לפי גדלים, וכנראה איזושהי אובססיה קטנה. זהו סידי קטן שעבר הלאה. ואבא היה בלאגניסט, אז אני משלב את שניהם, והיפר, אז אני משלב את שני הדברים. אז קיבלת את ההיפריות מאבא ואת היקיות מאמא? בהחלט. אז מה, אתה הולך ומסדר דברים על הדרך? אני במסעדות, נכנס למסעדות, מסדר את הכיסאות אחרי שאנשים קמו, ולא שם לב. אני מסתכל אחורה ואני אומר, מה עשיתי? כאילו, ממש. ובבתי מלון? בתי מלון, אני, כשאני מגיע לבית מלון זה הדבר הכי מצחיק. פותח את המזוודה, מוציא את הנעליים, מביא הרבה זוגות נעליים, אוהב נעליים. מסדר אותם ככה מקבילות, מבסוט, מסתכל וזהו. ככה אני מתחיל את ההגעה שלי לבית מלון ומסדר את המיטה אחרי שאני קם ממנה. מה <laughs> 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 בית החלומות שלך? בית החלומות שלי הוא בית שעוד לא קיים. אני סנדלר שהולך יחף, עוד לא בניתי את, את הבית הפרטי שלי. אשתי רוצה איזשהו סגנון מאוד מסוים, אני רוצה סגנון אחר, ואני רוצה כל פעם סגנון אחר. עכשיו, אני בעצם בא... מיישם את, ה, את הסגנון או, או מגשים את החלום הזה, דרך הלקוח הבא. בגלל זה יש לי כל כך הרבה סגנונות. רגע, אבל אתם צריכים לגור איפשהו. קרים, לוקח בית, משפץ אותו לתקופה ארוכה, מסדר אותו יפה כמו שאשתי אוהבת, ואנחנו ממשיכים הלאה. בוא נדבר על האבהות שלך. אה, זה כיף. יש לי שלושה ילדים, אחד בן 20, 19, כלומר הם היו מאוד צמודים, כמו תאומים, בן בת ובן שבע. מאותה אישה. וואו. מה שקורה היא פשוט ספורטאית, אז היא רצה מאוד מהר עד שתפסתי <Cait target> אותה, לקח לי 12 שנה, זה לא היה פשוט, אבל זה פשוט חוויה, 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 כי אני רואה את כל התכונות האלה שדיברנו עליהן, השתקפות אצלם, זה פשוט מדהים לראות את איזה אבא אתה? אני אבא לא כל כך אבא, אני יותר חבר. אני בדרך כלל הילד הרביעי, הקטן יותר מכולם. הבנתי. אז euh, מאוד אוהב euh, ככה להיות חבר יותר מאבא. מה מניע אותך? מה שמניע אותי זה פשוט לקום בבוקר עם חיוך וללכת לישון עם חיוך, שזה מה שקורה לי. ואני לא ישן הרבה, זה עניין של שלוש-ארבע שעות בלילה. איזה בליים. תרופות אתה לוקח? <laughs> אני לא אגלה <laughs> אני כעת, כי גם. זה פרסומות, <laughs> וזו <laughs> בעיה. אבל <laughs> אני חושב שכשבן אדם מאושר וטוב לו במה שהוא עושה, אז euh, אני לא שם לב לזמן, זה פשוט לא יאומן. איזה כיף לך. זה, האמת שזה כיף. נסטור סנבק, תודה רבה שהיית איתנו. היה כיף גדול. גם לי, אני מאחלת לך. וחבל שזה נימר כל כך מהר. אנחנו תכף נמשיך לקשקש, אני מאחלת לך עוד המון שנים של יצירתיות. תודה. תודה רבה לך. לפני שאני שניפרד מכם הצופים בבית, נשאל אתכם עוד שאלה. איזה סופר צרפתי ידוע הוביל את השיפוץ והשימור של מבנים גותיים בצרפת במאה ה-19? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות, ואולי לזכות בפרס מתנת. אביאלי, מתמחים בייצור והרכבת פרופילים מעוצבים. טירדור, פרזול דקורטיבי, ידיות לרהיטים, ידיות לדלתות ואביזרי אמבטיה. מטבחי עיתון תודה שאתם הייתם איתנו, אנחנו נעצב תרבות גם בשישי הבא, סוף שבוע רגוע, להתראות.